ישראל, שבוע נפלא, שבוע בריא, שיהיה לכולנו, אמן ואמן. תודה רבה שהצטרפתם אלינו לתוכנית שפותחת את השבוע כאן, באולפנים בבירת ישראל ירושלים. את השידור הזה ילווה לצידי אלי ורד חזן. אלי, שלום, שבוע טוב. ערב טוב עליהם. אז איך עבר עליך השבוע האחרון, סוף השבוע, הכל היה על מי מנוחות? אני מסתכל על נתוני החיסונים ואני די מרוצה, אני מקווה שכולם יצאו להתחסן. כן, אז ברוך השם, זה אחת התקוות הכי גדולות שלנו, שלצד ההישג המאוד גדול של החיסונים, יש לנו גם את אלה שכרגע עדיין לא הלכו והתחסנו, ואנחנו מקווים שכולם ילכו ויעשו כך, כי בסופו של דבר זה מה שיקבע אם אנחנו נצא מהקורונה, וזה יהיה, אם לא נחלת העבר, משהו שאנחנו נוכל להתמודד ולחזור לשגרה ביחד איתו, לבין אם חלילה לא. אז אני רוצה דווקא להתחיל אלי עם העניינים הפוליטיים ולצרף אלינו על קו הטלפון את הפרשן הפוליטי של ערוץ 20, יעקב ברדוגו. יעקב, שבוע טוב. שבוע טוב, מצטער שאני היום בקו הטלפון ולא במצלמה. כן, אז אנחנו לא יכולים לחזות בזיו פניך, אבל מכולך הרב אנחנו נהנה בכל זאת. אז אנחנו חודש לפני המועד הרביעי בשנתיים האחרונות, לאן המערכת הולכת? תראה, המערכת הולכת לאיזשהו משהו טיפה לא ברור. יש סוג של בהלה אצל יאיר לפיד, או בהלה או רצון לייצר מציאות שאנחנו לא מכירים אותה, כלומר, שבעצם להרדים את מערכת הבחירות, משהו שלכאורה לא טוב לו, הוא רוצה להגיע למספר מנדטים כזה שהוא יהיה הגדול ביותר בגוש, הוא לא מתחרה בגוש שלו, בגוש השמאל, הוא לא מתחרה מול בנימין נתניהו, הוא לא מציב סימני שאלה על כל מיני תוכניות, אפילו קאט רק לא נתניהו לא מצטיירת שם. מה שהוא רוצה זה לייצר איזשהו שברי מפלגות כדי להקים את הכחול לבן שהוא הקים לפני הבחירות הקודמות, לפני מועד א', להקים אותם אחרי, כשהמשימה היא אחת ויחידה, לנסות ולהוציא את נתניהו אפילו לפרק זמן קצר ממשרד ראש הממשלה, וזה תיאוריה שלא הכרנו אותה קודם. לשם נכנס גדעון סער, אותו אחד שבא לאחד ובא ליצור תקווה חדשה, ואנחנו רואים שכנראה מפלגתו, כן, כנראה מפלגתו היא העומדת, כן, כרגע מאחרי פרסומים זרים, היא עומדת מאחרי פרסומים זרים על בנט, ויאיר לפיד אתמול מוציא לא פחות ולא יותר איום על התנועה הזו, תנועת חב"ד, התנועה היקרה הזו, כן, אלה שהולכים למען אחדות ישראל, ואומר, אם אתם תצביעו, לא משנה, לסמוטריץ', לא תצביעו כפי שאני אגיד לכם. ברדוגו, אני רוצה רגע לשתף אותך בהודעה שיוצאת ברגעים אלה מהציונות הדתית, ולשמוע את דעתך, וגם אלי כמובן רוצה להצטרף לשיחה. שים לב מה אומרים בציונות הדתית. מגנים את ההתקפות האישיות של בנט על יושב ראש הציונות הדתית. נעשה כל מה שצריך להקמת ממשלת ימין יציבה וטובה למען עם ישראל. חבל שהתחייבות כזאת לא יוצאת מבנט, אלא התקפות אישיות. בזמן שבנט לא מצליח להשתחרר מעלבונות ויריבויות אישיות, אנחנו לקחנו אחריות כדי שהמין והציונות הדתית לא יהפכו לילדי הקפות של לפיד ומיכאלי. לא פחות. וואו, זו, האמת היא, על מה יצא קצפם, אני לא ראיתי... האמת שגם אני לא יודע, אבל... יכול להיות שההסכם שביתת נשק בין השניים בעצם פקע הלילה? אני יכול לשער, אני יודע שנפתלי בנט הופיע היום, נדמה לי, אצל איילה חסון בערוץ 13, נדמה לי, הוא הופיע באחד משני ערוצים, מ-12 או 13, איילת שקד בטוח הופיע בערוץ 11, אבל... כנראה שנפתלי בנט אמר שם איזשהו משפט, כי הייתי רוצה לשמוע תגובה כזו חריפה של הציונות הדתית גם כלפי הדברים שאמר יאיר לפיד, אבל בוא נגיד ככה, אני לא בטוח שהמלחמה הזו בין הציונות הדתית לבין נפתלי בנט היא משהו שלא צפינו אותו, כיוון שהם בסוף כן מתמודדים על 3-4 מנדטים שיושבים זה אצל זה וזה, וזה בעצם שורש העניין. כן, ללא ספק, כן. רודוגו, עד כמה אתה רואה את תקווה חדשה כאלטרנטיבה שהמועמד מטעמה באמת יחיים כראש ממשלה? האם זה ריאלי?
אני יותר חושב שתקווה חדשה תהיה מה שנקרא מקור בלתי נלאה של עריקים, של עריקים שיעבירו מנדטים מצד לצד. תראה, כל זמן שאני מקשיב לאלקין, ואני יודע את הדרך שאלקין עשה מהמפלגה של קדימה ועבור בליכוד, וכשהוא היה בקדימה הוא היה מעין איזה מה שנקרא מוכר מידעים ידוע, ואחרי זה מוכר מידעים אחר. אלקין הוא פוטנציאל גבוה של עריקות בעיניי, כן? כפרשן פוליטי של עריקות לממשלה אחרת, ויש שם אפשר למנות עוד שניים, שלושה נוספים שיכולים להרוק. תקווה חדשה היא לא פוטנציאל לממשלה, אבל היא כן פוטנציאל לנזק גדול לנתניהו. טוב יעשה הליכוד ונתניהו שיתמקדו גם בהם, כי יושבים שם שניים, אולי שלושה מנדטים, שהליכוד, בכדי להגיע לשלטון, לנצח את השלטון, חייב לשתות אותם. ותקווה חדשה היא מפלגה של פליטים, אנחנו מכירים אותה, ומאוד פריחה, ואפשר לקחת להם את המנדטים, ראו כן. עניין אלקין. כן, אז בסופו של דבר, ברדוגו, אם אני מבין נכון את תמונת המצב על פי מה שאתה מתאר, אז ללפיד יהיה נוח שהוא לא ישתה קולות במרכאות מיריביו לגוש רק לא נתניהו, והוא ינסה בעצם לאחד סביבו אותם ביום שלאחר הבחירות. כן, זה הדבר המרכזי, זו התוכנית שלו. אפשר לקרוא לה תוכנית תכלת לבן, אחרי כחול לבן שקרסה. אז במילים שלו... אחרות יכול להיות שיאיר לפיד מעדיף להיות 20 מנדטים ולא 25? כן, יאיר לפיד מעדיף להיות 19 מנדטים אפילו, ובלבד לא להיכנס לקטטה עם גדעון סער, הוא מעדיף להיות... אבל שסער ובנט יהיו מעל העשרה. אבל שהם יהיו, כן, ושהם יהיו בתוך הגוש שיוכל לבלום מחד את נתניהו ולתת לו את האפשרות, מה שנקרא, להרכיב ממשלה. כן. גדעון סער כבר על מלא מלא שם, אני לא בטוח שנפתלי בנט במקום הזה. ליברמן הוא האדריכל של כל המהלך הזה. ליברמן הוא... מפלגת לוויין היום של יש עתיד, שימו לב, אין שם שום קטטה, יש ממש הערצה של אנשי ליברמן למפלגתו של עתיד. זהו, לא, יש פה אבל עוד תנאי שחייב להתמלא, אולי לא במלואו, אבל חשוב מאוד, עבור הגוש הזה, גוש אנטי נתניהו, שכחול לבן, העבודה ומרץ יעברו את אחוז החסימה. כלומר, אם שתיים מהן נופלות, אז זה משנה לחלוטין, לא משנה מה תהיה הקואליציה כנגד ראש הממשלה. המספרים מתחילים. קודם כל התשובה היא כן, ואנחנו ניקח דוגמה שהימין החדש לא עבר, הוא בעצם הפיל את שלטון הימין והעביר שני מנדטים מצד לצד. על 1400 קולות צריך להזכיר. על 1400 קולות, אנחנו בסרט הגדול הזה והמוזר הזה של ארבע פעמים בחירות. כן, יש תקווה בגוש הימין שאחת המפלגות האלה לא תעבור, לפחות אחת, היא מעבירה על פי חוק בדר עופר, עם כל החישובים, שני מנדטים לצד השני, אבל בוא נראה, ראיתי אתמול את בני גנץ במופע הצעקות שלו, ראיתי כבר אחד כזה שצועק על הציבור, את רון חולדאי צועק על הציבור ואיפה הוא נעלם, וראיתי פתאום את בני גנץ מאשים את הציבור בכל מה שקרה לו, את הציבור, את התקשורת, וגם אחר כך ראיתי לא פחות ולא יותר את... שני הפרשנים מטעם עצמם, אברמוביץ' ורינה מצליח, לא פחות ולא יותר, מורים להצביע למועמד הימין, גדעון סער, ובלבד לבלום את נתניהו. אנחנו נראה את המגמה הזו מתפתחת בהמשך. נסכם ונאמר, כולם יודעים מה קורה כשאנשי שמאל ממליצים להצביע לאנשי ימין לשעבר. אסור ליפול למלכודת הזאת. יעקב ברדוגו, הפרשן הפוליטי שלנו, שיהיה לך שבוע טוב, תודה רבה. שבוע מבורך, תודה רבה. כן, אלי, אנחנו עכשיו נחזור לענייני הקורונה, וכפי שפתחנו את השידור, וכמו שאתה אמרת, כל מי שלא הולך להתחסן בעצם מעכב את היציאה של מדינת ישראל מההתמודדות עם נגיף הקורונה, ואני אף אגדיל ואומר, כי כך, אתה יודע, בכניסת השבת, העליתי פוסט בפייסבוק, בחשבון האישי שלי, שבעצם לקחתי נתונים מבית החולים איכילוב, מתוך 10 שהתאשפזו שם באותו יום, 9 נמצאים במצב קשה וקריטי, וכל 9 הללו
לא התחסנו. האחד שהתאשפז והתחסן, שלושה ימים לאחר המנה השנייה, נמצא במצב קל בלבד. אז כן, גם מחוסנים יכולים להידבק, אבל היכולת שלהם, קודם כל הסיכוי שזה יקרה הוא קטן, ואם כבר נדבקו, הסיכוי שהם יחלו בצורה קשה הוא קטן ואפילו אפסי. וכעת אנחנו רוצים לצרף אלינו אחת שחלתה בצורה קשה, טיטי אדי אילוז. שבוע טוב. שבוע טוב. אז טיטי, למעשה את בחורה צעירה, עדיין לא בת 40, ולפני 5 חודשים חלית בנגיף הקורונה, אולם מאז את סובלת עם מה שנקרא פוסט קורונה, וזה מחלה לא קלה בכלל. נכון, לפני 5 חודשים בעצם חליתי בקורונה, נדבקתי במקום העבודה שלי, אני גננת. אני חשוב לי לציין, אני אומרת את זה לכולם, ואני אומרת את זה גם כאן, אני בת 39.5, לא ישנתי מעולם, כל הדברים שאמרו לפני כן, קבוצות סיכון, מחלות, שום דבר, באמת בריאה, קופצנית, אנרגטית. מאוד אוהבת את החיים, אוהבת את העבודה שלי, משתוללת עם ילדים, וחליתי בקורונה. גם כשחליתי, בעצם אמרתי, אוקיי, המחלה הזו שפעת, אומרים שפעת, לא באמת ידענו מה זה. ומיום ליום זה נהיה קשה יותר. הוגדרתי מחלימה אחרי בערך 3 שבועות, שכבר הפסיק חום, ומאז ועד היום אני מתמודדת עם תופעות לא פשוטות. כן. חשוב לי להגיד משהו, טיטי, גם לך וגם לצופים, אנחנו עשינו על זה כאן תחקיר בערוץ 20 לפני מספר שבועות, שאנשים למעשה שמגדירים אותם מחלימים מקורונה, זאת הגדרה שגויה. גם אחרי שאתה כבר לא מדבק, ולמעשה הנגיף, COVID-19, הוא לא פעיל במחזור הדם שלך, זה לא אומר שאתה לא חולה יותר. וכך באמת הרבה אנשים שיצאו מטיפול נמרץ קורונה, טיפול נמרץ רגיל, וזה בעצם היה החשיפה שלנו, למעשה לצערנו אלה שאיבדו את חייהם ונפטרו, לא סימנו אותם כנפטרי קורונה, וזה המחדל. ומעבר לפוסט קורונה, מה שקורה הרבה אחרי כמה חודשים, יש גם כאלה שפשוט הם כבר אינם מדבקים, אבל עדיין מאושפזים ובמצב קשה. כן, זהו, צריך גם לשאול, טיטי, את יכולה לספר לנו מה את חווה? כלומר, מה עברת מהרגע שנדבקת בקורונה? בדיוק, אז כמו שאמרתם, בעצם ברגע שאנחנו מוגדרים מחלימים, אנחנו בעצם לא מדבקים, ולכן אנחנו משוחררים ומוגדרים מחלימים. אבל מה שאני חווה ב4 וקצת יותר החודשים האחרונים, דופק גבוה מאוד במנוחה, במנוחה. כל החיים השתנו, אני סובלת מדלקות ריאה חוזרות, ובעצם להיות שבועיים עם אנטיביוטיקה ושבועיים לא, ועוד פעם דלקת ריאה ושבועיים כן ושבועיים לא, לא ברור למה הדלקות חוזרות. כאבים ברגליים, לא, לפעמים אני לא יכולה להחזיק את עצמי, אפילו בישיבה הרגליים כואבות. אין לי חוש ריח, הוא לא חזר. אפשר לחיות עם זה אולי, אבל זה עוד משהו שזה מעיד על כך שזה עדיין בגוף. יש לי נמלול בצד ימין של הפנים, בעצם קרוב לכל ערובת העין, קרוב יותר לעין. יש לי אפאף שקופץ מאז. טיטי, ושאת שומעת חברות של החברים, או רואה ברשת החברתית, אנשים שאומרים, אני לא הולך להתחסן. קודם נראה מה היו התוצאות, אולי מזריקים לי אנטנות לגוף. מה את חושבת? כל מי שאני מכירה, כל מי שמכיר אותי בעצם ורואה מה שאני חווה בעצם התחסן, אבל אני באמת אין לו את האומץ ברשת. רואים מה אני חווה, חיים את זה איתי, החיים שלי השתנו ממש. גם הילדים שלי חלו, גם הבת שלי חולה מאז, כל פעם מכל שטות חום גבוה, ועכשיו ברגעים אלה עם חום לא ברור ממה. רפואה שלמה. רגע, ומה, טיטי, מה המסר שלך לאנשים שלא רוצים להתחסן, לאותם אלה שמפיצים פייק ניוז נגד החיסונים? המחלה הזו היא לא קלה, תתחסנו, אף אחד לא רוצה אותה בגוף, גם אם יגדירו אתכם מחלימים, ויש כאלה שעוברים את זה בלי סימפטומים ובלי, אני מכירה המון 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 אנשים, אני חברה בכמה קבוצות של מחלימי קורונה, צעירים, רובם צעירים שסובלים מדלקות חוזרות, מדופק גבוה, מכאבים בכל הגוף, החיים משתנים, לא תמיד מצליחים לחזור לעבודה,
לא מצליחים לתפקד בבית, החיים משתנים ממש, אין לי לילה, אין לי יום, אני לא אבכה עכשיו, אבל תלכו להתחסן, המחלה הזאת היא לא מחלה קלה, אנחנו חייבים להוציא אותה מהעולם שלנו, אנחנו חייבים לשמור על כולם, על הילדים שלנו, על ההורים שלנו, על עצמנו, על הפרנסה שלנו, על החיים, אנחנו חייבים את זה, אנחנו חייבים את זה לעצמנו, לכו להתחסן. טיטי אדי אילוז, שיהיה לך רפואה שלמה לך ולילדים ולכולם ולכל מי שחולה בקורונה ולמי שלא. טיטי מדברת בעד עצמה, לכו להתחסן, חשוב חשוב. שיהיה שבוע טוב ובריא. שבוע טוב. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחרי אנחנו נהיה כאן ונשוחח גם עם רופאים שענו על שאלות פשוטות, אני חושב שגם למי שיש ספקות עדיין בנוגע ליעילות החיסונים ואולי לתופעות הלוואי שהן גם בהחלט סבירות. נמשיך ונדבר על כל מה שמעסיק אותנו ביום יום, וגם אנחנו נראה לכם פה תיעוד מדברים שקרו סמוך לבית ראש הממשלה ממש אתמול בלילה, ומשטרת ישראל, איך נגיד, לא ממש התרגשה מזה. אז כל הדברים הללו מיד לאחר הפסקת פרסומות קצרה, אל תלכו לשום מקום. שבוע טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עדיין בנושא הקורונה ובעיקר על סוגיית החיסונים. בשבוע האחרון מדינת ישראל חצתה את רף 4 מיליון מתחסנים. אלי, אני רוצה לשתף אותך ואת הצופים. השבוע קיבלתי הודעה מישראלית שנמצאת כעת בניו יורק, והיא שלחה לי מספר תמונות של תורי ענק בשלג של אנשים מבוגרים. אנשים שחצו את גילאי ה-60, 70, 80, שעומדים בקור, עומדים בשלג, בכדי להתחסן. ויש רק 3 פעמים בשבוע שאפשר להגיע לקופות החולים, מלאי מוגבל של חיסונים, הרבה פעמים סוגרים את הדלתות ולא נותנים להם להתחסן, ועל כן מדובר במעצמה הגדולה ביותר בעולם. וכאן במדינת ישראל עושים הגרלות על צימרים, מחלקים מנות מזון, ועוד כל מיני דברים בכדי להוציא אנשים ולהתחסן, ויש חיסונים לכולם, אבל למרות זאת, עם קשה עורף לא רוצים להתחסן. לא כולם כמובן, אבל יש חלקים בציבור לא רוצים להתחסן. תראה, צריך לומר את הדבר הבא. נהוג לומר על ארץ ישראל שהיא ארץ זבת חלב ודבש, ובהקשר הזה אנחנו ארץ זבת חלב ודבש, והודות לנתניהו ולאחרים, וחיסונים. עכשיו, זו תופעה מרתקת, כלומר, אין אדם בחול שאני מדבר איתו, ולא מקנה. ממש, במובן הפשוט ביותר. גם במעצמות, לא באפריקה, לא אפילו במזרח אירופה. לא, מעצמות. לא. אירופה. אירופה וארצות הברית, כן. ארצות הברית, קנדה, מה שאתה לא רוצה. השבוע ראיתי בנטפליקס את יש סדרה מאוד מעניינת על ביל גייטס. גייטס בין השאר עושה המון דברים טובים, ובין השאר השקיע בחיסונים לפוליו באפריקה. עיצים יבשת. פוליו שיתוק ילדים, כמובן, מי שלא יודע. כן, ממש. חסיד אומות עולם, אין לי שום זה. הדבר המעניין הוא שכמו שכאן יש פייק ניוז נגד החיסונים שמצילים חיים, באפריקה, בניגריה למשל, ביל גייטס יצטרך אז להתמודד עם פייק ניוז כנגד החיסונים. כן. התברכנו בכך שבמגיפה העולמית יש לנו חיסונים, תנצלו אותם, חבל לא לצאת להתחסן. חד וחלק, ואני רוצה לצרף אלינו את דוקטור יואב ביחובסקי, רופא בכיר ביחידה לטיפול נמרץ במרכז הרפואי סורוקה ביבר 7. שבוע טוב. ערב טוב ושבוע טוב. אז ישר ולעניין, מה יש לך להגיד לאנשים שמסרבים להתחסן? קודם כל, לכו להתחסן. אין לי משהו יותר חשוב להגיד מזה. למה אבל? יואב, מה אתה חווה בתור רופא? קודם כל, בוא תן לנו את המצב כרגע בבית החולים סורוקה מבחינת חולי קורונה. מה המצב שם? אז קיבלתי עכשיו עדכון, יש לנו ביחידה לטיפול נמרץ 10 חולים, מתוכם 6 על מכשיר אקמו, 8 מונשמים, רק 2 לא מונשמים, סך הכל יש לנו במחלקות מאושפזים 38 חולים. מה זה אומר? המספרים גבוהים, המספרים נמוכים ביחס למה שהיה בשיא המגפה? המספרים ללא שינוי. צריך לזכור שאת ההשפעה של החיסון אנחנו נראה רק הרבה יותר מאוחר. מה שקורה
מי שמתחסן היום, אנחנו נראה את ההשפעה שלו רק בעוד משהו כמו חודש, ועל הטיפול הנמרץ אפילו יותר מאוחר. הבעיה היא לא רק בחולים עצמם, הבעיה ביחידה שלי שאין בה חולי קורונה פעילים, זה מה שקורה אחרי הקורונה. מתחילה להיות בעיה שהיא גם ברמה ארצית, וגם ברמה עולמית של מחלימי קורונה. הן אלה שהיו מונשמים, והן אלה שלא היו מונשמים מעולם. אנחנו רואים תופעות מאוד מאוד קשות, גם אצל חולים שהיו חולים יחסית קלים, כאלה שישבו בבית ושתו קוסטי במהלך כל המחלה. מה למשל? אתה יכול לתת לי לדוגמה את הסיפור הכי קיצוני שנתקלת בו? אז יש לי שתי דוגמאות קיצוניות. אחת זה של חולה שהייתה אומנם מאושפזת, אבל לא הייתה מונשמת, והגיעה אלינו עם ריאות שהרגישו פשוט כמו בטון. היא לא הצליחה להכניס אוויר פנימה, הריאות בעצם שלה עברו הצטלקות. מה המצב בדרך כלל של ריאות של אדם נורמלי, רק בוא ככה... בעצם מה שקורה, כשאנחנו רוצים להכניס אוויר פנימה, אנחנו מנפחים את בית החזה, והאוויר נכנס פנימה. היא לא מסוגלת לנפח, היא לא הייתה מסוגלת לנפח את בית החזה, ונאלצנו להנשים אותה, פשוט כי הריאות היו כולן רקמת צלקת. כן. הריאות שלה הפכו לבטון, ואנחנו הבנו שאנחנו תצטרך להיות מונשמת, כנראה לשארית חייה, אין לנו לזה טיפול, למעט אולי בהמשך השתלת ריאות. וואו. המצב של... כל השתלה, זה מקורונה. כל זה מקורונה. ומה הסיפור השני? הסיפור השני זה בחורצ'יק שהגיע, היה בבית במהלך הקורונה שלו, היה חולה כשבוע. בן כמה הוא דוקטור? 36, עובד בעבודה פיזית, איש חזק, אפילו איש גדול, בריא כמו שור, עד הקורונה. הגיע אלינו בשוק עמוק עם קריסה רב מערכתית. וואו. שאנחנו נאלצנו בעצם לחבר אותו למכשיר כמו דיאליזה, להנשים אותו, לחבר אותו להנשמה בכל מיני שיטות מאוד מורכבות. כנראה שהקורונה גרמה לאיזושהי התחרפנות של מערכת החיסון שלו. היינו צריכים לתת לו כל מיני טיפולים אימונולוגיים מתקדמים, סטרואידים במינונים גבוהים, עוד כל מיני תרופות. ורק עם זה הוא יצא מזה. עכשיו, יש לי עבורך שתי שאלות, דוקטור ביחובסקי, בכדי לפרק שני שקרים שאני יודע שהם קיימים. אחד, זה גם לפני הקורונה אנשים היו מתאשפזים ומגיעים למצבים כאלה ממחלות כמו שפעת ודלקת ריאות. ודבר שני, שאנשים אומרים, לא ידוע שום דבר על החיסון, לא יודעים מה ההשפעות שלו, וזה חיסון ניסיוני. אז אני אתחיל מהדבר הראשון, זה נכון ש... אני אתחיל אולי מהשני, זה נכון שאנחנו לא יודעים הרבה על החיסון, אנחנו, יש לנו מעקב של משהו כמו 4-5 חודשים, אני לא יודע מה קורה עם, כל, עם המחוסנים בעוד שנה, יש לנו כן מידע על חיסונים דומים, חיסוני mRNA שהם בטוחים ויעילים, אנחנו כן יודעים מה הקורונה עושה. לאנשים האלה אני אומר, חבר'ה, אנחנו יודעים ואנחנו עוקבים אחרי חולי הקורונה שנה. אנחנו רואים כבר עכשיו תוצאות ראשוניות של החיסון שהן מעולות, והן תואמות את מה שאנחנו מכירים גם מחיסונים אחרים וגם מחיסוני mRNA. מי שמתחסן בגדול לא חולה, החיסון נותן משהו כמו 96% הגנה. גם מי שקיבל מנה ראשונה בחולה, הוא א' מוגן במידה מסוימת, וגם אם הוא חולה, המחלה שלו הרבה יותר קלה. מי שקיבל את החיסון השני, הסיכויים שלו לחלות הרבה יותר קטנים. לא, אבל דוקטור ביחובסקי, השאלה היא כזאת, זה שהחיסונים עובדים, אנחנו יודעים, יש לזה הוכחות, הנה אנחנו יכולים רק להסתכל ימין השמאל, ובאמת לראות את הנתונים, כמו שאתה אומר, אבל השאלה כזאת, נניח אדם שלקח חיסון ולא חלה בקורונה, יכול להיות שעוד... מספר חודשים הוא פתאום יסבול מתופעות חמורות שיביאו אותו לקריסת מערכות או דברים הדומים לכך? זה סיכון יותר מתיאורטי. במחקרים עד עכשיו של כמה חודשים אנחנו לא רואים את זה במחוסנים. בפירוש לא רואים את זה באף מחוסן. כל כן. התופעות החיסוניות שאנחנו רואים בחולי קורונה כבר לא מעט חודשים מאז שהקורונה מתחילה, אנחנו לא רואים את זה במחוסנים.
האם עוד שנה יכול להיות שנראה משהו? הסיכוי קלוש, אבל קיים. שוב, מניסיון עם חיסוני mRNA דומים, התשובה היא חד משמעית, החיסון בטוח, יעיל ומומלץ בחום. אני אישית וכל משפחתי התחסנו בשמחה. דוקטור ביחובסקי, מה אתה חושב על אנשים שמפיצים פייק ניוז לגבי החיסונים? מה אתה חושב עליהם בתור אדם שמציל חיים? אני חושב שהם עושים בדיוק מה שאני עושה, רק הפוך. הם כרגע מפיצים תחלואה ומפיצים תמותה. הם מנסים לדאוג שתהיה לי פרנסה ובזה הם יבורחו. מנסים לדאוג שיגיעו עוד ועוד חולים לטיפולים נמרצים. היה מישהו מתנגדי החיסונים שאמר, למה לא נותנים רפואה מונעת? אמרתי, אם רק היה לנו משהו לרפואה מונעת, כמו נגיד חיסון. כן. אז יש חיסון. כן. אז בעצם דוקטור ביחובסקי, אם אני מבין אותך, אנחנו צריכים לצאת ולהתחסן כמה שיותר מהר, לברך על החיסונים הללו, ובסופו של דבר לשמור על בריאות הציבור, וגם לשמור עליכם, אולי ככה נוכל טיפה להוריד מכם את העומס, לאחר שנה שהיא פשוט מלחמה בלתי נגמרת, כפי שהגדיר לי אותה אחד ממנהלי מחלקות הקורונה בארץ. אני אגיד את זה בשורת סיכום, זאת מלחמה נוראית, אני מקווה שעם החיסונים נראה את הסוף שלה, בפירוש אני ממליץ לכולם לרוץ להתחסן, בניגוד למה שנאמר עד לפני חודשיים, גם בנשים בהיריון החיסון נחשב בטוח וכדאי, כן. ויש המלצה גם לנשים בהיריון וגם לנשים שמתכננות הריון לרוץ ולהתחסן, במיוחד לאור זה שיש עכשיו מקרים קשים, בטיפולים נמרצים של נשים הריוניות שנזקקו להנשמה ולכל מיני טיפולים מצילי חיים. כן. דוקטור יואב ביחובסקי, רופא בכיר ביחידה לטיפול נמרץ בבית החולים סורוקה, תודה רבה ששוחחת איתנו, יישר כוח על העבודה שלך ושל שאר הרופאים. בהחלט אתם בשנה האחרונה הייתם הלוחמים בחזית. תודה רבה ושיהיה שבוע טוב. תודה רבה לכם. אלי, אז אנחנו עוברים לנושא הבא שלנו. בסוף השבוע האחרון חלה ההזכרה של ראש הממשלה לשעבר בנימין בגין, סליחה, מנחם בגין, בני בגין היום חז וחייל החי, עד 120, אני מתנצל, של מנחם בגין כמובן, האבא, אחד מראשי הממשלה, אני חושב שאין עוררין גם בימין וגם בשמאל לגבי התפקוד המוצלח, הראש ממשלה שהביא את הסכם השלום הראשון וזכור לטובה כמי שבהחלט היה ראש ממשלה שידע לאחד סביבו מזרח, אשכנז וגם רבים מחבריי שמהצד השמאלי של המפה, אנשים המבוגרים יותר אמרו לי שגם הם בזמנו עוד הצביעו לבגין. יש לך הרבה מה לספר עליו, בוא באמת נשמע ממך. אני אתחיל דווקא מהבסיס בעיניי. בגין הוא ככל הנראה כמובן אחד המנהיגים הגדולים שצמחו כאן, אבל צריך לזכור משהו, אני לא, לפני כמה שנים הקלטתי איזשהו וידאו. תראו, לא מעט מדינות שקמו כמדינות חדשות אחרי מלחמות וכדומה, פרצו בהן מלחמות אזרחים, על השליטה. אני אתן לכם דוגמה, סין, זו דוגמה מאוד ידועה בין הקומוניסטים לבין הלאומנים. אירלנד, מייקל קולינס, לעומת אמון דה ולרה, המתנגדי ההסכמים הבריטיים לעומת תומכי ההסכם. יש לנו גם את המקרה של פינלנד, את המקרה של יוון, כל מיני מקומות. ביוני 48 מתרחש מקרה על טלנה, אותה אוניית נשק שהעצם מביא לארץ, ובן גוריון מחליט להפציץ אותה, כשאשר בגין עליה. ומה שבגין עושה, הוא מונע מלחמת אחים. עכשיו, אני למדתי בחוג להיסטוריה באוניברסיטה העברית, ואותי תמיד לימדו שאנחנו לא שואלים אילו, לא שואלים מה היה קורה אם. אבל במקרה של בגין, אני מרשה לעצמי לשאול, מה היה קורה אם בגין כן היה מגיב? לאן מדינת ישראל הייתה הולכת? ובעיניי, ככה צריך לזכור אותו יותר מהכל. כמובן שהשלום עם מצרים זה דבר מאוד מאוד חשוב. כמובן שלא פחות חשוב מזה, זה גם המוביליות החברתית שהוא יצר כלפי אותם עולים של, שהגיעו מארצות ערב ובני הדור השני הממשיכים. ככה צריך לזכור את בגין בפריזמה הזו. כמובן שגם את הצניעות, אם כי הזמנים משתנים. בכל מקרה, זה מה שאני חושב, אני חייב לומר באיזשהו וידוי אישי, אני הגעתי למערכת הפוליטית בגיל 4, התחלתי להתעניין, הודות למנחם בגין, כן. הודות לדברים שהוא עשה. כן, ללא ספק, אני יכול להגיד שגם עבורי מנחם בגין,
נאם את אחד הנאומים שעד היום משפיעים עליי, אפילו שני נאומים. הראשון זה אותו נאום הצ'חצ'חים המפורסם, שאולי זוכרים רק את זה מתוך סך הנאום, אבל בסופו של דבר הסיפור הזה של שני לוחמי המחתרות שמתו, האחד מחובק לשני, הסיפור ההתאבדות, האירוע, כן, כמובן פיינשטיין וברזני, זה אחד מהסיפורים שהכי מתמצטים פה את הישראליות, וזה נאום, אתה יודע, שהוא נשא אותו לפני 40 שנה, אם אינני טועה, ולצערנו הרב, עד היום אלי, בוא נודה על האמת, הגזענות היא עדיין לא נחלת העבר, וזה נאום שאם בגין היה חי אותו היום, אני קרוב לוודאי חושב שהוא היה צריך לשאת אותו שוב פעם. כן, העניין הוא שמצד אחד, נכון, יש פה גילוי גזענות, אין ספק, מצד שני, מדינת ישראל היא מדינה הרבה יותר פתוחה, אולי גם הודות לבגין בעקיפין, נישואי התערובת בין מזרחים לאשכנזים וכדומה, אבל לא רק זה. צריך לומר עוד משהו על העצרת בחירות הזאת שאתה מדבר עליה. כאשר התחילה מערכת הבחירות של 1981, אם אתה מסתכל למשל על עיתון דבר, ויצא לי לחקור את זה בעבר, למפלגת העבודה, אז נקרא המערך, היו 64 מנדטים בסקרים, כאשר לליכוד נע סביב 20. ובגין כמעט לבד, או אולי לבד, מצליח להביא למהפך, מי שיוצא מהפך שני, אחרי המהפך הראשון, ולנצח את הבחירות הללו, כאשר לליכוד יש 48 מנדטים, ולמערך 47. הרצי מקוב, ראש מרכז מורשת בגין, נמצא איתנו, ונדמה לי שהוא אחד האנשים שהכי מרתק כן. ומעניין אותם, לשאול שאלות לגבי מנחם בגין. הרצי, שבוע טוב. שבוע טוב. אז 29 שנים מאז לכתו של מנחם בגין, מה אולי הדבר שאתה יכול לחדש לנו, שקרוב לוודאי רוב הציבור לא מכיר או יודע, על האיש שהיה אחד מראשי הממשלה הגדולים שהיו לנו כאן? נראה לי שרוב הדברים על מנחם בגין ידועים וגלויים, כי אצלו לא היה מאחורי הקלעים. הוא היה אדם שתוכו כברו, והוא דיבר באותה שפה גם לציבור הרחב וגם בסלון ביתו וגם בישיבות הממשלה וגם עם שועים ורוזנים מחוץ למדינת ישראל, כאשר הוא הגן על מדינת ישראל מול התקפות שהיו בזמנו מצד גרמניה, מצד ארצות הברית וכן הלאה. אז אני חושב שבאמת הדבר המרכזי הוא שהייתה אישיות שתוכה כברה. הרצי, הייתי רוצה לשאול אותך, בעצם עד קורונה, כמה מבקרים היו לכם במרכז? בערך? האמת שכבר הפסקנו לספור, אבל אני מעריך מאז פעם אחרונה שספרנו, שאנחנו עברנו את ה2.5 מיליון מבקרים. אז זהו, צריך לומר למי שלא ביקר במרכז, ובעזרת השם כשהוא ייפתח, לכו לבקר, יש שם תצוגה מרתקת. אתם מתכוננים לפתוח? כלומר, מחר מדברים על פתיחה מחדש של מקומות, זה נראה בכיוון? מחר אנחנו פותחים את המוזיאון, בהתאם להנחיות התו הסגול. מצוין. וכמובן שפעילות יש כל הזמן, פעילות בזום, פייסבוק לייב, יוטיוב, אבל גם אנחנו נוכל לפתוח לאירועים על פי המתווה שהממשלה מפרסמת. כן. הייתי רוצה לשאול אותך גם הרצי, איפה אתה היית כשבגין ניצח בבחירות ב-1981? אני לא אשאל על המהפך כי זה כל כך בנאלי, אבל ב-1981 איפה אתה היית? בשתי מערכות הבחירות האלה אני הייתי בצבא, שירתתי 7 שנים בחיל האוויר. ב-77 הייתה לי זכות להיות קצין הבחירות בבסיס שבו שירתתי, וזאת הייתה תרומתי הקטנה. וב-81 שירתתי בחצרים, בטייסת ההוקאי, שהשתתפה זמן קצר לפני הבחירות במבצע המשמעותי וההיסטורי של תקיפת הכור בעיראק, מבצע אופרה. אתה יודע שגם היום בדיעבד יש ביקורת על הפצצת הכור, אני רק אציין, אנשים שוכחים שהיה סיכון גם בהפצצת הכור, כלומר זה יכול היה להיכשל,
וגם שמעון פרס, אני ב-2001 הייתי באוניברסיטה העברית, ושאלתי אותו מה הוא חושב, האם גם היום יש לו ביקורת בדיעבד על מבצע הפצצת הכור, ונכון לשנת 2001 הייתה לו ביקורת על הפצצת הכור. מה אתה חושב על זה? שמעון פרס היה כמעט היחידי בפוליטיקה הישראלית שבשנים שאחרי הפצצת הכור עדיין החזיק בדעתו. אני מניח שזה נבע גם מהעובדה שהוא חשב שזה תרם לכישלונו בבחירות של 81. בגין אגב אמר שהיה שיקול פוליטי בהפצצה, כי הוא ידע שפרס מתנגד להפצצה, והוא לא היה משוכנע שהוא ינצח את הבחירות של 81. ולכן הוא אמר, את העניין הזה אני לא יכול להשאיר לא מטופל או לא סגור. ולכן, בנוסף לשיקולים המבצעיים של הנושא של הקור החם שהפך להיות, ולכן קשה, הרבה יותר מסוכן לפגוע בו. אבל בהחלט בגין ראה בזה חובה מוסרית להשלים את הטיפול בסכנה הנוראית הזאת, על פי דבריו, שתחשוף את ילדי ישראל לנשק להשמדה המונית. כן. ללא ספק, אני חושב שאחד המבצעים האמיצים ביותר, אם נשווה את זה למבצע של חיסול הכור בסוריה, אז מתעלה עליו בשבעתיים מבחינת האומץ, תקופה שונה לגמרי. מדינת ישראל עדיין לא הייתה המעצמה שהיא היום, ובאמת לעלות לא לאוויר. לא רק זה, יש דוקטרינה שהרצי בוודאי יוכל להרחיב עליה, דוקטרינת בגין. אז בואו נספר לצופים שלנו מה היא אומרת בעצם. בגין הגדיר במשפט מאוד תמציתי את מה שאנחנו בדיעבד קוראים את דוקטרינת בגין. לא נרשה לאויב של העם היהודי להצטייד בנשק להשמדה המונית. והוא אמר עוד דבר בהקשר הזה, שכאשר אויב אומר שהוא מתכוון לחסל אותנו ולפגוע בנו, יש לקחת אותו ברצינות ולעשות את כל הניתן כדי למנוע ממנו את ההגעה ליעד הזה שלו. והקונספציה הזאת, הדוקטרינה הזאת, היא עומדת בבסיס ההחלטה להפציץ את הכור בעיראק, והיא גם בעצם הייתה מה שעמד מאחורי הפצצת הכור בסוריה, והיא עומדת להערכתי גם היום בבסיס התפיסה הישראלית שמוביל ראש הממשלה בנושא האיראני. אנחנו אסור לנו לתת לאויב של העם היהודי להצטייד בנשק להשמדה המונית. כן, ללא ספק. אז ארצי מקוב, אני חושב שעד לשנה הבאה, כאשר נציין 30 ללכתו של מנחם בגין, עדיין במרכז המורשת תהיה לכם הרבה מאוד פעילות חשובה, מבורכת. באמת זה הזמן להזמין את הצופים שלנו, ללכת, קצת לתת לילדים שלכם אולי ללמוד על האיש, אני בטוח שתהיה חוויה יוצאת דופן. אתה רוצה ככה להגיע לנו לסיום, מתי אפשר, והאם במגבלות הקורונה יש אולי פעילות אלטרנטיבית, או בכל זאת המרכז עובד באיזושהי מתכונת מותאמת? כן, החל ממחר, בהתאם להוראות משרד הבריאות, המוזיאון נפתח בהתאם למגבלות התו הסגול, זאת אומרת בקבוצות של עד 10 אנשים יוכלו להיכנס למוזיאון. צריך לעשות את זה באמצעות רכישת כרטיסים באתר האינטרנט שלנו, זה אפשרי לעשות את זה כבר מרגע זה והלאה. ואנחנו חוזרים לפעילות פחות או יותר רגילה, כמובן, בהתאם למגבלות. ואני מקווה, כפי שאמרת, שבשנה הבאה, בציון יום הזיכרון ה-30, אנחנו נזכה לעשות בשיתוף ערוץ 20 תוכנית שלמה על מנחם בגין. משמחה, הנה, זרקת את הכפפה, אני בטוח שיש מי שמאזין לנו. ארצי מקוב, ראש מרכז מורשת מנחם בגין, זכרו לברכה, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה. תודה לכם, שבוע טוב. כן, אז אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחרה אנחנו נהיה כאן עם פאנל פרשנים, גם מימין, גם משמאל. אני בטוח שיהיה מעניין, אל תלכו לשום מקום. שבוע טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עדיין כאן באולפן, אלי, אני עם
מעט רגשות אשם בסוף שבוע האחרון ליוו אותי. אני רוצה לשתף אותך וגם את הצופים שלנו. ביום חמישי היה וו באדר. וו באדר זה תאריך שהוא מאוד מאוד חשוב עבורי. אני חושב גם עבור כלל עם ישראל חייב שיהיה כזה. זה יום השנה לטבח באיתמר, לטבח בני משפחת פוגל. אמנם אנחנו ציינו אותו כאן בערוץ, גם עלתה כתבה וגם כאן בחדשות הלילה אמרנו מספר דברים לזכרם, אבל אני חושב שלא מספיק. 10 שנים מאז אותו טבח ארור, ואני באמת מרגיש שכאזרח ישראל לא מספיק אני ברמה האישית ציינתי והזכרתי אותם, וכן חשוב שנדבר, וכן חשוב שנזכיר את מה שהראה באותו ערב שבת לפני 10 שנים. אתה זוכר את האירוע הזה, אלי? כן, כן, אני זוכר את השוק, ואני זוכר את הכעס, ואני זוכר את העצב, ואני אגיד לך רק את הדבר הבא. הטבח באיתמר הביא אותי לכלל מסקנה שמחבלים לא צריך לתפוס, מחבלים צריך להרוג. מהבחינה הזאת אני מסכים מאוד עם התפיסה של אלוף במיל עוזי דיין, עדיף שמחבל יהיה מת מאשר שהוא יהיה חי ואנחנו נמות. מהבחינה הזאת, דבר נוסף, הרצח קרה וזה נוראי וזה עצוב, אבל יש גם את המשפחות, את המשפחות שחיות אחרי זה. ואני בעיקר חושב על המשפחות, פחות על הנרצחים שזה חשוב, אבל המשפחות, לחבק כן. אותם, לדאוג להם. שני בחבק. ילדים נשארו למשפחת כן. פוגל. הבחורה תמר היא זאת שהתגלו לעיני הזוועות לאחר שהיא חזרה מפעולה של בני עקיבא. היום היא צריכה להיות כבר בת 22. זה סיפור... לא, לא רק זה, אני אגיד לך גם יותר מזה. זה פשוט רוע בלתי נתפס. אתה יודע, חווינו המון המון פיגועים. גם באינטיפאדה השנייה וגם קודם לכן, ובאמת, לא חסרים זוועות שהאויב הערבי ביצע כנגד היהודים בארץ ישראל, אבל אני חושב שבאותו יום, בשנת 2011, שהתעוררתי לבוקר והגיעו השמועות וההודעות על הטבח הנורא הזה בליל שבת, לאחר סעודת שבת, הבנתי שיש רוע, שגם אם אני אנסה להבין אותו, עוד 20 שנה אני לא אצליח להבין איך נערים, ילדים, בני 18 ו-19 רוצחים. אני לא אחזור על התיאורים האלה כבר הם מפורסמים בהרבה מקומות. לרצוח תינוקת בת כמה חודשים, לרצוח זוג הורים, לרצוח ילד בן 4 ובן 8 במיטות שלהם, זה רוע שאי אפשר בכלל לנסות ולהבין אותו. ולצערנו אלה האנשים החיים בתוכנו, אלה האויבים שלנו, ונקווה מאוד שאנחנו נהיה תמיד תמיד עם היד על החרב. לא צריך שהיא תהיה בין השיניים, עם היד. אחת על החרב והשנייה תהיה מושטת לשלום ושהאויב יבחר. וכרגע, כבר 100 שנים, הוא בוחר רק בחרב. אנחנו צריכים לעשות את מה שמצווה עלינו. הבא להרגיחה, השכם להורגו, ויפה שעה קודם, לא צריך שכבר החרב שלו תהיה מונפת באוויר. צריך לדעת לגדוע את זה קודם, בדיוק במהלך השבת נפגשתי עם אחד מהוותיקים שבלוחמי סיירת גולני, אלי, אתה יודע מה הוא אמר לי, אתה גם מכיר את שירת השירות קרבי, הוא אמר לי בזמנו שאפי איתם היה המפקד שלנו בסיירת, ידענו שכאשר אנחנו יוצאים לביצועים בעומק לבנון, בעצם לתפוס מחבלים לפני שהם נכנסים לקיבוצים והיישובים באצבע הגליל, לא חוזרים עם שבועים. מחבלים, כמו שאתה אומר אלי, מחסלים בשטח. כאשר הם עם הנשק ואנחנו עם הנשק, אנחנו נראה בהם קודם לכן. אתה זוכר את התקופה הזאת? כן, בוודאי. אני אגיד לך גם מה העניין. בעיניי מקרה אלאור עזריה, כלומר, עד מקרה אלאור עזריה, התפיסה שלי הייתה שיש את הקוד האתי של צה"ל, וצריכים או חייבים לכבד אותו. מה שקרה באיתמר גרם לי לשנות פאזה, גרם לי לשנות מחשבה. זאת הסיבה שאנשים כמוני, שבדרך כלל לא תומכים במעשים כמו של אלאור עזריה, עמדו לצידו לא משנה מה. אני לא חושב שיש מישהו שתמך במעשיו של אלאור עזריה, ואני חושב שיותר מדי יודנים לאירוע הזה קרדיט, למען האמת. עוד לפני אלאור עזריה היה את אירוע דוד הנחלאוי. אם אתה זוכר אותו, צריך להגיד הרבה תודה לידידנו בועז גולן, שעשה באותו היום שזה התפרסם קמפיין ברשת, גם אני עם דוד הנחלאוי, אבל לפני אותו קמפיין,
היה עליו הלאום, קפצו עליו בסמטה, שני מחבלים עם נשק מה שנקרא קר, שיכלו לרצוח אותו. הוא דרך את הנשק, וגם עליו היה את הלאום. זאת אומרת, זה רואים שהם די חוזרים על עצמם. כן, לא, אני אגיד לך אבל מה הבעיה שלי. הבעיה שלי זה עם הדמוניזציה של אותם ארגוני זכויות אדם, שהם כן. חשובים שלעצמם, אבל הניסיון ליצור דמוניזציה ודמורליזציה בצד שלנו, אסור להיכנע לזה. כן. אנחנו רוצים לעבור לחלק הפרשנים שלנו. נתחיל קודם כל בנציג הימין, אריאל בולשטיין, שבוע טוב. שבוע טוב. אז בוא ככה תאר לנו אתה את המפה הפוליטית וגם המדינית מזווית הראייה שלך. קודם כל, לפני שניגשים למפה הפוליטית, אני חושב שמה שיכתיב את סדר היום גם בשבוע הקרוב וגם בשבועות שלאחר מכן, אלה הנתונים המדהימים שפורסמו הערב לגבי יעילות החיסון. הרי עם כל הקלחת הפוליטית, אנחנו קודם כל בתוך המגיפה, וברגע שכולנו יודעים עכשיו כי היעילות בהורדת התחלואה הקשה והורדת התמותה מגיעה לכדי 99%, חובה עלינו פשוט לקרוא לכולם וכך להתחיל כל תוכנית, ואולי גם לסיים כל תוכנית, לכו להתחסן, כך נחסל את המגיפה. כן. זה קודם כל, עוד לפני שניגשים. זה משפר את יעילות הקליטה, מזריקים לנו G5 וכל מיני דברים לגוף, לא? כמובן בציניות, מזעזעת. חלק מהפייק ניוז, כן. מחדשות הכזב, אני לא התעצלתי בשבוע שנגמר, בשבוע שעבר, ואספתי את הסירייה שלי, של חדשות הכזב המטופשות ביותר שמופצות. תן לנו איזה פנינה מרכזית. אני אחלוק אתכם כמה. למשל, פגשתי פוסט אמיתי של אדם אמיתי, בשר ודם, הייתי צריך לשכנע את עצמי שלא מדובר בבוט, שכותב כי מדובר בכנונייה של הממשלה הגלובליסטית, ונתניהו נבחר כדי שישראל תשמש כזירת המבחן. האם אפשר לשעבד אותנו ראשונים ואחר כך את יתר העולם? אלה כן. חדשות הכזב שמופצות ואנחנו יכולים לצחוק עליהם, ונכון לצחוק עליהם, אבל צריך לספור שחלק לא מבוטל מהאנשים, בעיקר אנשים תמימים, אנשים מבוגרים, אנשים שאולי פחות מתמצאים במקורות המידע, אנשים שלא דוברים מספיק עברית, כי חלק מחדשות הכזב למשל מופצות בשפה שאני בקי בה, השפה הרוסית, ושם אנחנו פוגשים דברים... יש אולי אחריות למפלגת ישראל ביתנו, שבראשה עומד יוצא ברית המועצות, שאיך נגיד, אני לא יודע לגביו אם הוא מתנגד לחיסונים. הוא התחסן לא... בעצמו. הוא התחסן בעצמו, אני לא זוכר אותו מפציר לו. אבל אחד מהרשימה שלו, אלי אבידר, אני יודע שבמופגן מתנגד לחיסונים. יש, לדעתי, יש אחריות ציבורית לכל מנהיג. ליברמן נשאר, למיטב זיכרוני וידיעתי, ראש המפלגה היחיד בישראל שנמנע מלקרוא לקהל הבוחרים שלו, לאנשים שמחזיקים מן המילה שלו, ללכת ולהתחסן. זאת שערוריה בעיניי. עכשיו, אגב, כמובן... אני לא מכיר מנהיגים שהפצירו בציבור שלהם ללכת להתחסן, מלבד נתניהו, ראשי הסיעות החרדים. ומי שעומד כרגע בציונות הדתית, זאת אומרת, רוב המנהיגים כמובן הם בעד ללכת ולהתחסן, אבל זוכר מי שיצא מגדרו ואמר לכו כמה שיותר. כי זה לכאורה משרת האינטרס של נתניהו, כן. וזה בדיוק מה שהם לא מבינים. זה משרת האינטרס של עם ישראל. קחו למשל רעיון שהיה עם יפעת שאשא ביטון לא מזמן, היא אמרה, בקטנה, כן, אני התחסנתי, אתם יודעים, אם זה לא מפריע למישהו אז שיצאו להתחסן. כן, זאת... אני ברשותכם אמשיך בנקודה הזאת, הייתי קונה לפחות שליברמן יעשה את זה כפי שאלי הגדיר בקטנה, אבל גם את זה לא שמענו ממנו, וכמו שנאמר, יש לו חבר כנסת, אלי אבידר, שמנהל ממש מלחמת חורמה נגד החיסונים, ומעז לקרוא להם החיסונים של ביבי. ואם אתם חושבים שמדובר באמירה סתמית, אז לא, היא נופלת על קרקע פוריה, ואני בעצמי, גיליתי, לתדהמתי, פוסט של פעיל בישראל ביתנו שכותב, אמנם בשפה הרוסית, אבל אני אביא לכם את הציטוט המדויק, אל תתחסנו, תחכו עד שאנחנו נקים ממשלה ליברלית בהשתתפות ישראל ביתנו, כי כרגע אם תתחסנו תרד התחלואה, תרד התמותה, ונתניהו והחרדים עוד עשויים לזכות בבחירות.
וזה הציטוט המדויק, זה פשוט מחריב. הזוי. מדובר בקהל יעד, אגב, מרבית הבוחרים של ליברמן גם אנשים מבוגרים. אלה קבוצות הסיכון. איך אפשר להשתמש בכזו ציניות, לרכב בציניות על חדשות הכזב שמופצות בציבור הזה, לגרום לו לא להתחסן, ובסופו של דבר אולי לנסות ככה לשכנע אותו, כי נתניהו בעצם עורך כנוניה כנגד עם ישראל, וגורם לו בעצם ללכת ולהתחסן, לשכנע אותם שזה הרוע, שהחיסון זה הרוע, כשאנחנו כבר יודעים, בכל הביטאונים הרפואיים כבר פורסם, אלה נתונים סטטיסטיים שזה מציל חיים. אריאל, אני רוצה לשאול אותך, מה המצב של ליברמן ברחוב הרוסי? כלומר, מאיפה מגיעים השבעה, שמונה, שישה המנדטים האלו? בואו ננתח את מה שהוא קיבל בבחירות האחרונות. הוא קיבל לכן שבעה מנדטים. מתוכם קרוב לחמישה מנדטים הוא קיבל מבוחרים דוברי רוסית. עוד שניים מציבור שאינו דובר רוסית, בעיקר ציבור כזה שהוא נגז בו מבוחרי יש עתיד, כי הרי הוא רחב על הגל האנטי-דתי, שבזמנו היה מונופול, או כמעט מונופול של יש עתיד. עכשיו, הוא הצליח להביא את אותם שני מנדטים מקרב ציבור דובר העברית, ושימר את כוחו בציבור דוברי הרוסית. בעצם הגרעין הקשה שלו קטן יותר. הגרעין הקשה שיצביע למפלגה של ליברמן והיא מה? הצטמצם לכדי שלושה וחצי מנדטים של דוברי רוסית. זו בעצם הסיבה, בעיניי לפחות, שלפני כשנתיים ליברמן עשה את המפנה הגדול, עזב את המחנה הלאומי והתחיל להשתמש בפלטפורמה אחרת לגמרי, פלטפורמה של מלחמה ביהדות, שמדי פעם גולשת ממש למימדים אנטישמיים, אבל כמובן לא מפיו, ממנו לא תשמעו התבטאויות כאלה. לעומת זאת, בתעמולה ברוסית אתם תמצאו לא מעט נימות שממש גובלות באנטישמיות ולפעמים אפילו עוברות את הגבול, וכבר לא גובלות, אלא ממש נוגסות במרחבי האנטישמיות. כן. לעומת זאת, החדשות הטובות בעיניי, שליברמן ננטש על ידי חלק לא מבוטל של מצביעים דוברי רוסית, שמשייכים את עצמם למחנה הלאומי. ברגע שהוא לא הצטרף לממשלת ימין לפני שנתיים, ברגע שהוא יצא בגלוי נגד ראש הממשלה, ובעצם זה לא יציאה אישית נגד נתניהו, זה גט קריטות למחנה הימין בכלל. ברגע שהוא חותם כבר פעם שנייה על הסכם עודפים עם מפלגה שלא באה ממחנה הימין, וברגע שהוא מתחייב עכשיו גם להכתיר את לפיד לרשות הממשלה, להרבה אנשים שהצביעו לו באופן מסורתי, שעמדו כן. אגב, עמדו בראשית המפלגה הזאת לידו. כן. אריאל בולשטיין, אנחנו צריכים לסיים. תודה רבה ששוחחת איתנו. שיהיה שבוע טוב. תודה אריאל. תודה ושבוע נפלא. כן, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות אחרונה. מיד לאחרי אנחנו נשוחח עם מנכ״ל מפלגת העבודה, מזכ״ל מפלגת העבודה, שזה שינוי עצום. יש מזכיר כללי ויש מנהל כללי. אז אני מתנצל על הטעות, כמובן עם ערן חרמוני. עוד הפתעה אחת אחרונה על מה שקרה ממש אתמול בלילה, סמוך לביתו של ראש הממשלה. אל תלכו לשום מקום. טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם אלינו. אלי, אני כעת רוצה להראות לך סרטון, אבל בעיקר אנחנו לא רואים שם כלום. אחד השכנים של ראש הממשלה בקיסריה צילם אותו. אנחנו בעיקר שומעים מה שמעו בבית ראש הממשלה, השכנים שלו כמובן, שגם הם, מה לעשות, מגיע להם ליהנות משקט ושלווה בערב שישי. הרבה אחרי 11 בלילה, מפגינים, אנרכיסטים, יש שיקראו להם, וכך זה היה נשמע אתמול. Thank you.
אז אלי, כך זה היה נשמע אתמול בקיסריה, שרחות באמצעי הגברה, ויתרה מכך, כל מיני צפצפות וכל מיני אמצעים אחרים, הרבה אחרי מהמותר בחוק, וזאת שגרת החיים, אני גם יכול להגיד לך כתושב שכונת רחביה בירושלים, זאת שגרת החיים שלנו לא אחת, לפעמים ב-5 בבוקר, לפעמים ב-12 בלילה, פשוט אנרכיסטים שמשבשים את שגרת חייהם, זה כבר לא קשור לראש הממשלה. זה קשור כבר להרבה מאוד אזרחים, חלקם מבוגרים, חלקם חולים, והמשטרה, צריך להגיד ביושר, מפחדת לטפל בהם. תראה, זכות ההפגנה היא זכות בסיסית, אבל יש חוק. והחוק הזה אומר שאחרי שעות מסוימות בלילה, אסור לך להפריע את מנוחת הציבור. לצערנו זה לא קורה. אגב, אני לא חושב שההפגנות הן דבר נוראי, מהבחינה, כלומר, הן דבר נוראי כלפי אותם שכנים, אבל אותם אנשים שמפגינים משיגים בדיוק את האפקט ההפוך שהם רוצים להשיג. מצד שני, עם כל הכבוד להם, ויש המון כבוד לאנשים הללו, בואו, תניחו. כן. יש אנשים בוגרים, זה מפריע להם. חוץ מזה, בעוד קצת יותר מחודש, אנחנו נדע בדיוק מה הציבור כן. חושב עליו. יש את אם כל ההפגנות, בחירות, הולכים, שמים בקלפי. רק יום אחר כך צריך לכבד את הוצאות הבחירות. אני לא בטוח שהם יעשו את זה. צריך לכבד. זאת אומרת שאם שוב פעם השמאל יפסיד, מה לעשות? זה מה שקורה בשנים האחרונות, הרבה שנים האחרונות. צריך לדעת לכבד. אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, תראה, נכון? תראה, עלה לי, אם אתה קורא את עיתון הארץ, אני יודע שאתה לא עושה את זה, אני עושה את זה כי חשוב לי לדעת לא מה הערבים שלי חושבים. אני לא קורא גופי תקשורת ולא צופה איפה שקורים. לטייסי צבא הגנה לישראל רוצחים, איפה שקוראים לאימהות ששכלו את בניהם, לקרוא להם כל מיני שמות שאני העדפתי לשכוח. אני מעדיף להתרחק. חשוב לדעת מה היריבים שלך חושבים, ובהקשר הזה צריך לומר שכבר הם מכינים איזשהו סל תירוצים למקרה שהציבור יביע את האמון שלו בנתניהו. כן. כלומר, למקרה שתהיה דמוקרטיה. ברור, זה בוודאי ברור. אגב, אם דיברנו כן. מקודם על הרצח הנפשע באיתמר, אחד הדברים, אתה דיברת על רוע, אני קורא, יש מה שנקרא רוע נלווה. זה אותם אנשים שלועגים לאותם קורבנות, או לפחות משפחות שהן קורבנות טרור. אני למשל זוכר את אסף הראל, היום סגן ראש עיריית תל אביב, אותו סרט מפורסם על יוני מת לגבי יוני נתניהו. הרוע הנלווה קיים פה, חייבים למגר אותו. כן, חייבים לגמרי למגר אותו. אנחנו נצא להפסקת פרסומת ממש ממש קצרה, מיד לאחריה, מזכ"ל מפלגת העבודה, ערן חרמוני, תשארו איתנו. טוב ישראל, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו כעת מצרפים אלינו בזום את עורך הדין ערן חרמוני, מזכ"ל מפלגת העבודה, שבוע טוב. שלום, שבוע טוב לכם, לכל הצופים. אז בואו באמת נתחיל במשהו שאותי מאוד מרשים, אני חייב לציין. עד לפני כחודש, אם אינני טועה, מפלגת העבודה הייתה עמוק מתחת לאחוז החסימה, ומאז בחירתה של יושבת הראש, מרב מיכאלי, וכמובן הפריימריז שהיא גם נלחמה עליהם, אנחנו רואים עלייה חדה בסקרים, ויש הטוענים שהטרנד שלחזור להצביע למפלגת העבודה יכול גם ביום הבחירות להביא ל7 ויותר מנדטים. טוב, קודם כל אני מקווה שיהיו כמה שיותר מנדטים, אבל אני מסתכל על זה גם כאיזשהו משהו הרבה יותר רחב, הרבה יותר עקרוני, וזה דברים שאנחנו אמרנו אותם לכל אורך הדרך, גם שמפלגת העבודה באמת הייתה בסקרים במצב מאוד מאוד קשה. אני חושב שיש ערך בעובדה שמצביעים למפלגות, שהן מפלגות, שהן לא רשימות חד פעמיות, אישיות, שמישהו בא ומקים אותן, וברור לחלוטין שהן לא ישרדו לאורך זמן. ההצבעה למפלגה, שהיא מפלגה גם אידיאולוגית, והיא גם תנועה שיש בה ציבור, שיש בה ערכים, שיש בה תפיסת עולם, אני חושב שזה ערך בפני עצמו, ולכן גם את הבחירות האלה אני רואה כשלב מאוד מאוד חשוב, אבל כשלב ביניים. זה שלב שבא להרים את המפלגה, להעמיד אותה על הרגליים, על מנת שנוכל בטווח הארוך לחזור ולבנות את מפלגת העבודה, איפה שהיא בדיוק צריכה להיות במפה הפוליטית, מפלגת שלטון אלטרנטיבית, אל מול מפלגת הדגל של הימין, שזו הליכוד. כן. עורך דין חרמוני, צריך גם לומר במקביל שלא מעט פעילים, אולי לא הרבה, אבל לא מעט, עזבו את המפלגה בגלל הבחירה של מקום מספר 7, ובגלל הבחירה של מרב מיכאלי. אגב, אחד השמות היותר מסקרנים זה גאלב מג'אדלה,
איך אתם מתמודדים עם זה? כלומר, ברור שזה לא game changer, כלומר, המפלגה לא תעבור את אחוז החסימה, או לא תעבור את אחוז החסימה על רקע העזיבה הזאת, אבל אתה יודע, יש לזה השפעה מסוימת. אני, העמדה שלי, וזה מה שאני מציע, זה מה שאני קורא לאנשים, חלקם חברים מאוד טובים שלי, אני קורא לכולם להישאר במפלגת העבודה, להצביע למפלגת העבודה, גם אם יש לאדם כזה או אחר אי הסכמות או כאבי בטן, יש דברים שגם אני מתקומם כנגדם, אבל בסוף יש פה תמונה גדולה, אני עושה שנייה זום אאוט, והדבר הזה של עתידה של תנועת העבודה, של מפלגת העבודה, הוא יותר חשוב מהכל, וכן אנחנו קיבלנו הזדמנות מחודשת כדי להרים את מפלגת העבודה על הרגליים, זה הדבר שאנחנו עובדים עליו, ואני בטוח שאחרי שנצליח לעשות את זה בבחירות הקרובות, השלב הבא, בדיוק כמו שדיברתי עליו קודם, להחזיר את מפלגת העבודה להיות מפלגת שלטון אלטרנטיבית, זה לא חשוב למפלגת העבודה, צריך להבין את זה. יש פה בעיה שבגלל שמחנה המרכז שמאל כל פעם קצצות כפטריות אחרי הגשם, רשימות חד פעמיות אישיות, פרסונליות, אין יכולת לבנות לטווח ארוך אלטרנטיבה פוליטית מול הימין. היכולת היחידה לבנות לטווח ארוך אלטרנטיבה שהיא גם פוליטית וגם אידיאולוגית מול הימין, יכולה לצמוח רק ממפלגת העבודה, ולכן אני בהחלט חושב שזאת המשימה הכי חשובה עבור כולנו היום. ערן, אתה חלק מאותו זרם במפלגת העבודה שהיה מעדיף שאותה מספר 7 לא תהיה חלק מהרשימה בבחירות הקרובות? תשמע, אני יכול להגיד לך רק דבר אחד, ההתבטאויות של פתיסה מרן שכולם מכירים אותם, הן כמובן התבטאויות שעליי לא מקובלות לחלוטין, מגנה אותם, מוקיע אותם, לשותף להם, אבל אני מסתכל על מפלגת העבודה עוד פעם כמכלול, כדבר רחב. יש לה חלק במכלול הזה? אותה המפלגה שאתם נהנים להזכיר שהיא הייתה ממקימי מדינת ישראל, לאחת כזאת יש מקום היום במפלגת העבודה? אני אפילו אקשה ואגיד שאולי המנהיג האחרון שצריך להביא את מפלגת העבודה להישג, שזה יצחק רבין, זכרו לברכה, אני די משוכנע שבמפלגת העבודה שלו לאחת כזאת לא היה מקום. תנועת העבודה היא תנועה שעומדת על שתי רגליים. היא תנועה ציונית, לאומית וסוציאל דמוקרטית חברתית. כן, אני איש שמאל. אני אומר את זה בצורה חד משמעית. כן, זאת לא כללה כמובן. אני לא בורח ולא נבעל מההגדרה הזו, להפך, אני גאה בה. השמאל שלי הוא שמאל ציוני, לאומי, חברתי, סוציאל דמוקרטי. ושתי הרגליים האלה של ציונות, של סוציאל דמוקרטיה. אבל היא לא ציונית. אז מה היא עושה במפלגה שהיא מפלגה ציונית? אני חלילה לא מכחיש לרגע שמפלגת עבודה היא מפלגה ציונית. אני ברשותך אשיב על זה. שתי רגליים הללו של ציונות, של סוציאל דמוקרטיה, הם שתי אבני יסוד של מפלגת העבודה, שהן בלתן, ועל זה בכלל מבחינתי אין שום שאלה. עכשיו תראה, אנחנו במפלגת העבודה, גם במפלגות אחרות, גם בימין, גם בשמאל, יש לא מעט פעמים נציגים שהם גם מהחברה הערבית, הם בוודאי לא מגדירים את עצמם כציונים, ואני חושב שאתה גם לא יכול לצפות מאזרח מדינת ישראל ערבי שיגדיר עצמו כציוני. אבל בהחלט אני לא רואה... אני גם לא מטפה מאזרח ערבי, שיהיה חלק ממפלגה ציונית. אני לא רואה שום דבר שיכול כמובן להצדיק איזשהו מעשה שהוא מעשה שבא כדי להתגולל, בצורה מאוד מאוד... אוקיי, אז ערן, ברשותך, בוא נעשה רגע זום אאוט ממפלגת העבודה. נעשה זום אאוט. בסופו של דבר, אתם במופגן מעדיפים לשבת בקואליציה אחת עם איבא יזבק, איימן עודה, אחמד טיבי, אבל בעיניכם, איתמר בן גביר הוא הרוע בהתגלמותו, ולא תהיו אפילו מוכנים להגיד לו שלום במסדרון. איך זה יכול להיות? טוב, איתמר בן גביר מבחינתי, ואני ראיתי גם סרטונים שהוא העיד על עצמו כמי שנועד ורוצה להמשיך את המורשת של כהנא. מבחינתי המורשת הזו היא מורשת... הוא כמובן כופר באשמה הזאת מכל וכל. אגב, אני כיהודי, אני רוצה להגיד לך משהו. כן. לפני שאני מסתכל על אחרים, קודם כל שאני מסתכל על בני העם שלי, על בני הלאום שלי, על בני הדת שלי, יש לי ציפייה מוגברת להוקיע אנשים שמבחינתי מייצגים תפיסת עולם, שהיא תפיסת עולם גזענית. זה הכל טוב, סליחה שאני מפריע לך, אבל תסביר לי למה בן גביר לא, ואיבא יזבק כן. ויודע מה, אלי, אני עוזר לך, בן גביר לא, בן גביר לא, בן גביר לא במשחק בכלל, נניח, איך בחורה
שאמרה שצריך, אם אני לא טועה, לעשות משהו היום ונורא בזיכרון יעקב, שתומכת ברוצח משפחת הרן, שאחר כך היה ממנהיגי החמאס, איך סמי אבו שחאדה, לא, אני לא מערבב, איך סמי אבו שחאדה שהשתתף, שהשתתף בשחרור של מחבל חמאס רק לפני כמה חודשים, איך איימן עודה שהשתתף בכנס הפתח בזום רק לפני כמה חודשים, איך הם שותפים לגיטימיים למפלגת העבודה, שבאמת, ביראת כבוד אני אומר, הייתה חלק מבוני מדינת ישראל, איך זה יכול להיות? זה הדיסוננס, ערן, אני חושב שזה אחת הבעיות שלכם, שזה הדיסוננס שאתם לא מסוגלים לפתור בציבור הישראלי, ואני אומר את זה בגלל שמפלגת העבודה חשובה לי, כי היא יריבה פוליטית. בוא תנסה ליישב לנו את זה. אגב, גם גילוי נאות, סליחה במשפט, גם אני אמרתי לא אחת שהקיום של מפלגת העבודה הוא חשוב לדמוקרטיה בישראל, והמחיקה שלה הייתה יוצרת פה חוסר איזון לגמרי ברמה הדמוקרטית. הבמה שלך. אני מודה לכם, ואני חושב שאתם צריכים לשאול את הדיסוננס הזה לפני שאתם מפנים אליי, בטח ערוץ 20, שהוא ערוץ שהתפיסת עולם, האג'נדה שלו ימנית, איך הוא תשאלו את ראש הממשלה את השאלות האלה? כי ראש הממשלה, הרי מה עושים פה? יש פה צביעות ענקית. קודם כל, אני מזכיר לכם שבשבוע שעבר, הליכוד לא השתתף בישיבות בוועדת הבחירות שנגעו לפסילה של המשותפת. דבר שני... אני אישית ביקרתי את העניין הזה. תן לי שנייה. אבל אתם הנושא, אני לא מראיין כרגע את ראש הממשלה. אבל אני רוצה להגיד לך שאתה בא ומפנה למפלגת העבודה כל מיני שאלות, אז אני רק רוצה להגיד לך שצריך לזכור דבר אחד. אני אפשר להגיד עליי הרבה דברים. אני לא רוצה שיהיה רשום לי על המצח, ואף אדם פוליטי לא רוצה שיהיה רשום לו על המצח פרייר. ואני ראיתי איך בעבר הימין פעם אחר פעם אחר פעם, כאשר זה נוח לו פוליטית, עושה עסקאות פוליטיות עם המשותפת. ואז זה לגיטימי ואז זה בסדר. איזה עסקה? זה לא נכון. איזה עסקה? מה שאתה אומר כרגע הוא לא נכון. איזה עסקה? היועץ המשפטי של הליכוד, עכשיו אם צופה בנו, יכול להגיד שאתה מדבר דיבה. איזה עסקה? אני אשמח ללמוד. קראת את זה באיזושהי פסקה בעיתון הארץ ואימצת את זה? איזה עסקה? בוא תגיד. הליכוד עשה, סליחה, עם כל הכבוד, הליכוד לאורך הדרך, לא פעם, לא פעמיים, יצר שיתופי פעולה פוליטיים עם חברי הכנסת של המשותפת. אני לא מכיר וזה העבודה שלי, בוא תלמד אותי. רגע, אלי, באמת. אלי, קטונתי. הם היו חלק מהקואליציה עם הליכוד אי פעם? אגב, אני יכול לומר לך בגילוי נאות, כשהייתי יועץ שר, עזרנו לחברי הכנסת הערבים לטפל בפניות ציבור. אגב, אלי, תבדקו מה קרה בהצבעה לבחירת מבקר המדינה של נתניהו. אתה לא יכול לבדוק. אתה לא יכול לבדוק. אתה יודע למה? כי זו הצבעה חשאית. אל תתמימי. ערן, תגיד לי, ערן, שאלה. זה לא הכי מאוד. שאלה. ערן, שאלה. זה פיוט פשוט. תגיד לי, שאלה. אם אני לוקח את מה שאתה אומר, אם אני לוקח את מה שאתה אומר, על בחירת מבקר המדינה. אני רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה. בשנת 99, סליחה, בשנת 2000, מפלגת העבודה היה לה רוב קואליציוני, נכון? מי נבחר לנשיאות המדינה? אתה זוכר? באיזה שנה? בשנת 2000. למפלגת העבודה היה רוב קואליציוני, הייתה לה קואליציה מוצקה. מי נבחר? שמעון פרס או משה קצר? זוכרים, משה קצר. נכון, מה זה אומר? שאתם הצבעתם נגד עצמכם, לא אתה באופן אישי, יכול להיות מאוד הבוס שלך לשעבר, אהוד ברק. בהצבעה חשאית, אתה לא יכול לדעת מה היו השיקולים של האנשים. כלומר, אתה משאר פה איזושהי השערה שאנחנו לא יודעים אם היא נכונה. אלי, בוא נאפשר לרן משפט סיום, כי אנחנו חייבים לסיים. אני כן אשמח שבמשפט זה רק באמת יתייחס לשאלה שלי, איך באמת אנשים שתומכים בטרור במופגן, לגיטימיים, וזהו, בלי להקביל לצד השני. המטרה שלנו, באג'נדה הגדולה שלנו, הלוואי שזה היה אפשרי, זה להקים ממשלת מרכז שמאל, שהאג'נדה שלה, שתפיסת עולם שלה, היא של ציונות, היא של סוציאל דמוקרטיה, ויש לה קווי יסוד כאלה. Okay. וכל מי שמוכן לבוא ולתמוך בהקמת הממשלה הזו, ובקווי היסוד שלה, אנחנו מברכים על זה, אנחנו שמחים על זה. ובהיעדר כזה אפשר להכשיר תומכי טרור. סליחה, עם כל הכבוד, מי שצריך לשאול את עצמו שאלות, כפי שציינתי, זה ראש הממשלה נתניהו, זה הליכוד. ואני מראיין אותך. תאם. שהם פעם אחר פעם, כאשר זה נוח להם, הם משחקים את המשחק, שזה לא נוח להם, הם לא משחקים את המשחק. צריך לזכור שגם אם יש חילוקי דעות, ויש חילוקי דעות מאוד משמעותיים, בסוף האג'נדה שלי, מפלגת העבודה, לא האג'נדה של איימן עודה, אבל זה עדיין לא מונע את היכולת. אבל אין לך בעיה שהוא שותף קואליציוני שלך, וכרגע מפלגת הליכוד יש בעיה גדולה שהוא כן יהיה כזה.
אני לא יודע אם שותף קואליציוני או תמיכה מבחוץ, זה לא משנה כרגע. זה לא מונע את היכולת. זה יותר גרוע מאשר שהוא יהיה בתוך הקואליציה. אגב, כך טיפ ממני, כי כאשר לא תעשה כרצונו, הוא פשוט יפיל לך את הממשלה. עורך הדין ערן חרמוני, מזכ"ל מפלגת העבודה, אני מצטער, אנחנו כבר מעבר לזמן שאנחנו יכולים להמשיך ולשוחח. תודה רבה, היה בהחלט מעניין, שבוע טוב. תודה. שבוע טוב, שבוע טוב לכולם. אלי ורד חזן, אנחנו הגענו לסיום התוכנית שלנו. תודה רבה שליווית אותי במהלך המשדר. ולכם, הצופים בבית, תודה רבה שצפיתם, שיש שבוע טוב, בריא ושקט. מי שעדיין לא הלך להתחסן, כמו שאלי אמר, צאו להתחסן כמה שיותר מהר. שבוע טוב.